השאלה שלך? מה אני? מה, זהו? תסתכלי, שולחן, כיסא, וילון חדש, תחת עם על הקיר, מנורה. ראית את התחתים? איזה תחתים? אוי, אוי. מה, חמוד, לא? כן, תודה. גם מדהים טובים לנו בבית? כן. עוד איזה טובים. טובים ונחמדים. והאדום זה שמיכה שאת יכולה לישון איתה גם בלילה. כן, אני יודעת. מאוד נעימה, היא תרגולית כזו. אוי. תיזהרי על השטיח. ועל הדלי. כן, פח זבל. רק חסר... החברה שלה מחכה שתסגור את הכלבים. רק חסר לי מחסם כאן. גם את זה אני אמרתי. טופי, בדוח. יקורי, תלפור את זה.